הלו, סליחה, יש לך אש? כן. איפה הסיגריה? אין לך סיגריה. לא, אני לא בשביל לעשן. לא נותן לך. למה? אחרי שתדליק, איך אני אקבל בחזרה את המצית? מה אכפת לך? אני אחזיר לך. איך תחזיר? אתה תישרף. אל תדאג, בשניות הראשונות זה לא תופס, אני אדליק ואני אחזיר לך את זה מיד. מה פתאום? אני אקבל קביעה. לא, תסמוך עליי, מה, אתה לא סומך עליי? אני מדליק פה ברגע עד שזה יגיע ליד, אני אחזיר לך. לא זין, לא מאמין לך, אתה כולך בבנזין, אין אני רואה ג'רי כאן. אתה תהפוך ללהבה תוך שנייה, אתה תשרף עד היסוד. אז אל מי אני אבוא בטענות? נו, בחייך, נו. לא רוצה. תמיד גונבים לי מציתים, בכל מקום שאני הולך. עושים כאילו מדליקים סיגריה, מחליקים לכיס, אני לא נותן. תגיד לי, יש לך אש? כן. אתה רואה, גם... לא, תעזוב. מה קרה לך? ילך לי המצית. תגידו, אין לכם לב? בן אדם יושב פה מאמת מומנטום על קטנו. שמע, תבין גם אותנו, עם כל הסימפתיה, גם אנחנו נגד הממסד, אבל... לא אכפת לי לעזור לך, אבל לא ככה, אתה הולך, אבל אין יש עוד סיגרות להדליק. בדיוק. אולי תדליק קודם את השערות, ככה תוכל לזרוק לי את המצית בחזרה. הוא לא יספיק בשערות, עדיף שנדליק אותו אנחנו. לא מסכים. למה? מה עשיתי בזה? מה יהיה כל האט? מה קורה פה? אני במקרה עובד בעירייה, מה קורה פה? סליחה, יש לך אש? יש לי גפרורים, כן. אני יכול לקבל? מה, לצמיתות? כן. זאת אומרת לא, אני אחזיר לך. תן לו, הוא יחזיר לך. תן לו, מה אתה מתקמצן? תן לו. לא, תביא. טוב, נו, בסדר. זובי על הממסד. זובי על הממסד. זובי על הממסד. שים בנזין, לא שמת בנזין. הוא שם. אתה לא רואה את הג'רי כאן? בטח התייבש עליך הנפט, עד שזזת ועד שהפלצת, התאדה כל הנפט. תשפוך עליך עוד, להוסיף עליך בג'ריקה? בוא רגע. קח 10 שקל. יש פה לך תביא חצי ממך. יספיק חצי? זה מה תביא מלא. בסדר, בעצם, איך הוא יסחוב את זה? תביא חצי. בסדר. מה עם הגפרורים? אל תדאג, נשמור לך. אז נגד מה בממסד? תשפוך עליו? תשפוך עליך? כן, ספוך. אני שופך. אנחנו היינו פה קודם. מי הביא את הג'ריקן? מי שילם עליו? של מי הגפרורים? טוב, תשפוך אתה. רק תדליק את הגפרור שלא יתאדה עליך כמו קודם. יאללה, שפוך, יאללה. אז אני שופך. אתה. אבל מיד תזרוק החוצה את הגפרורים. שלא ילך לי כל הגפרורים בגלל גפרור אחד. אוקיי. רגע, מה עם העודף? מה? 110 שקל. נו, תעשו את זה אחר כך. לא אחר כך. אתה הולך בורח מביורוקרטיה, ואני עוד צריך לקבל פה עודף. בכלל, מה אני מממן לך? תחזיר מה שזה עלה. נו, אין עליי לירה. אל תשפוך. זה לא בסדר, אם החלטת לתמוך, אז תתמוך. שיר על הכסף שלי? נו, הכסף שלך, הבנזין שלך, המצית שלך. אתה יודע מה, למה שלא תשרוף את עצמך? לך, תצית את עצמך. כן, תשב אתה, אני אשפוך עליך. אבל אני לא רוצה לשרוף את עצמי. אתה מתפנק. מה, בגלל שאני לא רוצה לשרוף את עצמי אז אני מתפנק? טוב, יאללה, נמאס, אני זז. לא, חכה. עזוב, לא יקרה פה כלום, אני מכיר את המצבים האלה. בטוח? כן, היה פוטנציאל, אבל משכו את זה, נהיה מת. טוב, קח. ג'ריקן שלך. לא, ג'ריקן שלי. או! מה עם העודף? בואי נא! גנב! הלך העודף, ראית מניאק? טוב, יאללה. נסגור. מה נעשה עם הבנזין? לא יודע. יש לך אוטו? כן? אפשר? יאללה, אז בוא...